Hello, everybody. It's a pleasure to me to be here in the Polyglot conference after 2 years of 2 years and a half of COVID. So my presentation, my lecture is about the Aramaic language. The lecture will be held in Hebrew with slides in English. So everybody who doesn't know Hebrew so well, don't worry. And I also want to ask, how many of this audience speak Hebrew very, very good? Thank you. Okay, so the title of the presentation, הרצאה היא על השפה הארמית, המסתורית של התרבות היהודית. כמו שאתם רואים, יש לכם דף, את העמוד של הגמרא כאן באמצע, ותמונה של תלמידי חכמים שלומדים תלמוד. אז ההרצאה מחולקת לארבע חלקים. דבר ראשון, אני אתייחס להיסטוריה קצרה על השפה הארמית של התלמוד. אחר כך אני אתייחס לכל מיני דוגמאות של השפעה של השפה הארמית על העברית המודרנית. לאחר מכן אני אתייחס לכל מיני דוגמאות מהשפה הארמית על כלומר דמיון של השפה הארמית עם כל מיני שפות אחרות, אם זה לטינית, עברית, פרסית, ובסוף אנחנו נסיים באיזה סיפור נחמד של התלמוד. אז כפי שאתם יכולים לראות, זה לדוגמה עמוד של הגמרא. באמצע יש לכם את הטקסט בשפה הארמית, ובצד שמאל ובצד ימין יש לכם את הפירוש, פירוש על הדף של הגמרא. אז קצת היסטוריה לשפה הארמית. הארמית היא בעצם שפה שמית, כמו עברית, כמו אמהרית, כמו ערבית, והיא דוברה במהלך לפני בערך איזה 1,000 שנה, והיא הייתה מאוד נפוצה, אם זה במזרח התיכון ואם זה במרכז אסיה, ודוברו בה במיוחד במדינות כמו בישראל, סוריה, אשור, זה היה עם קדום, בבבל ובממלכת פרס. אחד השימושים הגדולים של השפה הארמית זה בעצם בכתבים של התנ"ך, אם זה בספר של דניאל ועזרא, בברית הישנה, וגם בתלמוד. ובעצם יש לנו שתי סוגים של תלמודים. יש לנו תלמוד בבלי, ויש לנו תלמוד ירושלמי. אז בעצם מה זה תלמוד? תלמוד זה סוג של לימוד, בשם השני שלו זה גמרא, סוג של לימוד שהתחיל במאה השלישית לספירה, והמשמעות של המילה תלמוד באה מהמילה לימוד, ללמוד. התלמוד הוא סוג של פירוש על הברית הישנה, והוא עוסק בכל מיני נושאים שקשורים בין ליהדות ובין לתיאולוגיה היהודית, כמו שבת, משפחה, נישואים, גירושים, צום, חגים, יחס לעבודה זרה, הלכות אבלות, כיבוד אב ואם. ובעצם בתלמוד יש שתי סוגים עיקריים בתלמוד. יש את התלמוד הבבלי, שהוא נכתב בבבל, ויש את התלמוד הירושלמי, שהוא נכתב בארץ ישראל, בירושלים. פה אתם יכולים לראות דוגמה של שתי התלמודים. בצד ימין זה התלמוד הבבלי, ובצד שמאל זה דוגמה של התלמוד הירושלמי שנכתב בארץ ישראל. אז מה בעצם ההבדל בין שתי התלמודים האלו? יש הרבה הבדלים, אני אתייחס כאן לשלושה. קודם כל זה ההבדל בשפה. השפה של התלמוד הבבלי הושפעה רבות מהשפה הארמית של בבל, ואילו השפה של התלמוד הירושלמי הושפעה רבות מהשפה שדובר בה כאן בארץ ישראל. הבדל שני זה בעצם ששתי התלמודים קשים להבנה, אבל התלמוד הירושלמי הרבה יותר קשה להבנה מהתלמוד הבבלי, מפני שהוא הרבה יותר תמציתי ומקוצר. ואילו התלמוד הבבלי הוא מפרט הרבה יותר.
לכן גם התלמוד הבבלי עד היום הוא הרבה יותר נפוץ ללימוד מאשר התלמוד הירושלמי. סיבה שלישית, וזה לא כולם יודעים את זה, התלמוד הבבלי נכתב עבור היהודים שהם חיים בגולה כמיעוט. ואילו התלמוד הירושלמי שנכתב כאן בארץ ישראל נכתב עבור היהודים שחיים בתוך המדינה שלהם, כמו שקיים היום, שחלק גדול מהיהודים גרים בתוך מדינת ישראל. לכן התפיסה של התלמוד הבבלי היא תפיסה גלותית, ואילו התפיסה של התלמוד הירושלמי היא תפיסה לאומית שרואה את היהודים כחלק שגרים בתוך מדינת ישראל כחלק מהלאום ולא רק יחס של דת. אחד הדוגמאות לזה זה בעצם הסיפור של שמשון. שמשון, כפי שכולם יודעים, היה גיבור גדול, פתח את הפה של האריה, הרס את המגדלים על הפלישתים. ובעצם פה אפשר לראות הבדל בין התלמוד הבבלי לבין התלמוד הירושלמי. התלמוד הבבלי אמר ששמשון היה נכה בשתי רגליו. ובעצם כל הכוח שהוא קיבל היה רק מאלוהים. ואילו התלמוד הירושלמי אומר ששמשון היה באמת אדם עם כוחות על אנושיים, מאוד חזק, ובעצם זה שהוא מדגיש את הכוח של שמשון, הוא מנסה לא לקשור את זה באופן ישיר לסיוע של השם. כלומר, התלמוד הירושלמי רואה חשיבות להעצים את הכוחות של הבן אדם, ולא לקשר את זה כל הזמן רק לסיוע של אלוהים. עכשיו אנחנו נתייחס לקטע של המילים ולהשפעה של השפה הארמית על השפה העברית המודרנית. אז דבר ראשון, יש לנו את המילה נור, שזה אש, שזה כמעט אותו דבר גם בעברית, גם בארמית. וזה מגיע מהמילה זיקוקי דינור, כלומר זיקוקים של אש. עוד מילה, חברותה, שזה בעצם סוג של אדם שאתה לומד איתו, בדרך כלל זה לימוד של תלמוד או גמרא. מילה נוספת זה ינוקה, כוונה לפעוט ילד קטן, שזה קשור למילה ינקות, childhood, שזה גם קשור למילה גרסה דיינקותה, כלומר, מה שאדם למד בשנים שהוא היה ילד, שהוא היה מאוד צעיר, וזה בעצם נחקק לו במוח במשך הרבה שנים. יש את המילה, כמו שאנחנו ראינו, גרסה דיינקותה, אז יש את המילה גרס, הכוונה מישהו שהוא למד היטב משהו, למד אותו מאוד טוב והוא בקיא בו. עכשיו יש לנו פה עוד שתי מילים שאני תכף אחבר אותם, יש לנו את המילה סגי, הכוונה משהו מאוד מאוד גדול, ויש לנו את המילה נהור, הכוונה לאור. וזה, אם מחברים את זה ביחד, זה סגי נהור, הכוונה אדם שהוא עיוור. ככל הנראה מעוצמות של אור, חיברו את זה לקטע של עיוורון או משהו כזה. יש אותו מילה עורבה, שזה כמו במילה עברית, עורב. אגב, סליחה שלא הסברתי, יש את the words on the left side, are the words in Aramaic. Like this, for example, and the words on the left are the interpretation in Hebrew, in case you didn't understand. So you also, יש לכם גם את המילה אפרה, שזה אפר בעברית, שזה קשור לביטוי אפרה דארה, כלומר, אדם שהוא, משהו שאין לו שום חשיבות, כמו אפר של הארץ. יש לנו את המילה אניה, שזה אני בעברית, שזה קשור למילה לחמה אניה, לחם עוני, שזה בעצם הלחם שהיהודים אוכלים בפסח, שאין בו שמרים, זה המצות. פשיטה, דבר שהוא מאוד פשוט, אחד ועוד אחד שווה שתיים לדוגמה. התחלת, זה גם כן ביטוי שמשתמשים בו בשפה העברית. שזה קשור לביטוי, התחלת דגר.
ובעל. צלות התפילה וצליה שלהם. יש את המילה אסותא, רפואה, שמזה יש לנו את המילה, יש לנו את השם של זה על בתי חולים. יש הרבה בתי חולים בארץ, כמו לדוגמה כאן באשדוד, שקוראים לבית חולים הזה אסותא, על שם מה שאמרו, כתבו בארמית. יש לנו את המילה שעה, שעתה, שזה בעברית שעה. עוד כמה מילים. למשל, מילתא זוטרא, שזה דבר קטן, גם כן חסר חשיבות, שזה קשור למילה זוטר, משהו שהוא לא... איך אני אסביר? כן, משהו שולי כזה, שלא לא משהו עיקרי. יש לנו ביש, שזה מזל ביש. ברנש, שזה מילה שפחות משתמשים בה היום, אבל הכוונה לבחור, מישהו, טיפוס כזה. בניחותה, בצורה נוחה, בנעימות. עזל, נגמר, עבד, הלך. בר סמכה, אדם שהוא מאוד בקי, אוטוריטה במשהו. צריכה, משתמשים בזה בעברית במילה צריך. כמעה, הכוונה קצת, כמות קטנה. לאלתר, שזה מיד. אגב, הכוונה אגב אורחה, כדרך אגב. אשתקד בשנה שעברה. ואורייתא התורה, החוק היהודי. עכשיו אני אתייחס לעוד כמה דימויים של השפה הארמית לשפות כמו ערבית, לטינית, פרסית ויוונית. אז למשל, אם אני מתחיל בשפה הפרסית, יש לנו את המילה אושפיזה, שזה פרסית, לפחות בפרסית הישנה, in the old Persian, איספנג'. יש לנו את המילה בגה, שזה בפרסית בר. יש לנו את המילה גורסקי, שזה בפרסית גורקה, שזה הכוונה לכלוב או לבית כלא. שישה, שזה בפרסית בקבוק, אותה מילה. עכשיו נתייחס לכמה דוגמאות מהשפה הארמית והשפה היוונית. יש לנו את המילה איסטניס, ביוונית זה אסטנוס אני חושב, שזה מישהו שהוא מאוד מאוד עדין, רגיש, מפונק אפילו. יש לנו את המילה נימה, שזה סוג של חוט. ליסטים, שזה הכוונה מישהו שהוא גנב, שודד. פורני, הכוונה לתנור, פורנוס. ועכשיו נתייחס לכל מיני, כל מיני דוגמאות מהשפה הארמית לשפה הלטינית. אז יש לנו את המילה פמליה, שזה פמיליה, הכוונה לאנשים שמלווים, הכוונה גם למשפחה. ביוור, שזה מלטינית ויווריום, הכוונה מקום תחום שבו מגדלים בעלי חיים. ויש לנו את המילה בלרי, שזה בלנריה, שזה בגדי החצה של נשים. יש לנו עוד כל מיני מילים, סודרה, הכוונה סודריום, שזה הכוונה למגבת, מפית. קומקום, קומקומה, שזה הכוונה לקד כזה או לקומקום. קופסה, בלטינית קפסה. סמטה, בלטינית זה סמיטה. ועכשיו נתייחס לכמה דוגמאות מהשפה הארמית לשפה הערבית. יש לנו את המילה מקרד, שזה בערבית קרדה. פה הכוונה ש... היו באותה תקופה מוציאים כל מיני חרקים מגוף של בהמות. אז זה הכוונה במילה לקרד.
יש לנו עוד מילה, שילוב מעניין, שזה בבואה, שזה בארמית סוג של השתקפות, שזה קשור למילה בערבית בובו. בובו זה האישון של העין. אז בעצם עשו פה איזשהו קשר בין האישון של העין, שמראה סוג של רפלקשן, סוג של בבואה. עכשיו אני אתייחס לסיפור, אחד הסיפורים בתלמוד של חוני המעגל. חוני המעגל היה אחד החכמים של ישראל בתקופה של התלמוד, שהוא עשה הרבה הרבה ניסים, והוא בעצם גרם לגשם לרדת על ידי כך שהוא התפלל להשם. יש גם את הקבר של חוני המעגל שנמצא בישראל בחצור הגלילית. הנה, אתם יכולים לראות את זה. אז אני אתחיל בסיפור. אז באותה תקופה היה תקופה גדולה מאוד של בצורת בירושלים. אז האנשים באו לחוני, היהודים, ואמרו לו, אנחנו מבקשים שתתפלל להשם כדי שירד גשם. אז חוני אמר לכם, לכו לבתים שלכם ותביאו ותוציאו את התנורים של פסח החוצה, מפני שבאופן זה הגשם שירד לא יהרוס אותם. באופן זה הוא בעצם רמז להם שהולך לרדת הרבה גשם. אז חוני התפלל להשם, אבל לא ירד שום גשם. אז הוא עשה עיגול על האדמה, והוא עמד בתוכה, והוא התפלל לאלוהים ואמר לו, אלוהים, אני מבקש ממך, בניך באו אליי היום לבקש גשם, ואני נשבע שאני לא עוזב את העיגול הזה, עד שאתה מראה את הרחמים שלך על הילדים, ואתה מוריד גשם. ופתאום באמת התחיל לרדת קצת גשם מהשמיים. אבל חוני אמר, אני לא ביקשתי גשם כזה, זה לא מספיק. אני ביקשתי גשם שימלא את האסמים, שימלא את הנערות, כדי שיהיה מספיק גשם לכולם. ופתאום כמויות אדירות של גשם התחילו לרדת, אבל שוב חוני אמר, אני לא ביקשתי גשם כזה, זה שערה, זה שיטפון. אני ביקשתי גשם של ברכה. ואז בעצם הגשם התחיל להיפסק קצת, אבל עדיין ירד בצורה חזקה. ולכן כל האנשים בתוך ירושלים נאלצו להיכנס לתוך הר הבית, מפני שהגשם היה, השיטפון היה מאוד מאוד חזק. ואז האנשים באו לחוני והם אמרו לו, בדיוק כמו שאתה התפללת על הגשם שירד, עכשיו הפוך, עכשיו אנחנו מבקשים ממך שתתפלל על הגשם שיפסק. אז חוני אמר להם, תראו אם אחת האבנים בירושלים התרטבה. כשזה קורה, אז הגשם יפסיק. ואז בעצם אחד החכמים, שמעון בן שטח, אחד החכמים שהיו בתקופה של חוני המעגל, הוא בא אל חוני והוא אמר לו, תראה, אתה צריך לעשות לך גלות על מה שאתה, על השיטפון שאתה עשית לנו. אבל מה אנחנו נוכל לעשות? שאתה בארמית זה אומרים כמו בן שמתחתל אביו, שאתה מדבר אל אלוהים, זה כמו שאתה מדבר אל אבא שלך, והוא נותן לך את כל מה שאתה רוצה. אז המוסר הסקל צריך להיות לנו אמונה באלוהים, והוא בעצם יכול לגרום לדברים שהתרחשו, אבל יחד עם זה צריך להיזהר במה שאנחנו מבקשים לעצמנו. אז תודה רבה. Thank you. So if you have any questions, you should go to slido.com and write them there. We're going to check them if there are any right now. Just, let's go here. Yeah, there is no questions. So we have time to ask them. Or maybe someone has questions, you can raise your hands, and then I will pass you the microphone. Afsher, I'm going to try to say this in Hebrew. I'm trying to read it. Afsher li Shaul, li Shaul, to ask in English. English. Which I can't, I guess. I'm just trying to say it in Hebrew.
There are dialects and different scripts of Aramaic. Do you know how many scripts there are in Aramaic? Scripts. How many alphabets? Scripts, you mean the different types of Talmud, or? No. I mean different alphabets, different types of writing, different methods. There are not. At least five. I know about at least five. Do you know more? I think there are more, but I'm not very familiar with how many. Okay. But so there are many from Vilna, from many places in Europe, especially. Okay. So how many? Can you maybe mention some of the? They're different. There's Western Aramaic. There's Eastern Aramaic. There's Syriac. There's Hebrew. I mean, they're all related to Aramaic. Syriac is essentially a dialect of Aramaic. Do you know something about those, or only? Well, all I know about this is there are many different types of scriptures. I'm more familiar with the scriptures that were in Europe, especially before the Holocaust. But still, you can find many of them here in Poland, I think, in some places, and in Vilna. Many places in Europe when you had big population of Jewish community. But I'm not familiar specifically related to your questions of how many and how. Well, are you aware of the Aramaic that's spoken in Ma'lula in Syria? Yes, of course. And Jabadin, and there's a third one, I can't remember the name of it. There's three villages where it's still spoken. Western Aramaic is still spoken. Ah, you mean like Aramaic that's still spoken today? Partly, yes. That script, somebody from Syria, in the University of Damascus, they're teaching Aramaic still. They're trying to maintain it as a first language in Ma'lula as well. It took a heavy blow because of the war, and some of these fanatics came in and were harmful to the development of Ma'lula. So what happened is, what's happening now is the older generation speaks Aramaic, and the younger generation is kind of forgetting it, and then some people got displaced. So there is, actually the question I have is about how close it is it to this that we're talking about here? Is it the same dialect, or is it? No, I think it's not the same dialect, because I said that here in this lecture I refer to two types of Talmud, to the one that was in Iraq, in Babel, and the one that was in Jerusalem. So these two types of Talmud are different from each other. So obviously, they are also different from the type of Talmud that was in Syria or in Iran, or I don't know. But the Jerusalem one is Western Aramaic, so it might be similar. So yes. So if so, so the Jerusalem Talmud is more related to the Syrian Aramaic than the one in Iraq. All right, so we have some questions on the, so first the Slido ones. You have the ones. Somebody raises his hand. You have the ones here as well. See them? So the Hebrew one I cannot read. So I have to repeat it in English? Okay, there is a question. Is there a dictionary of words in Aramaic, Latin, and Greek in Hebrew? No, I don't think so. There is only one dictionary in Aramaic and Hebrew. But similarities that I refer to in this presentation about Latin and Greek, I don't think that there is any dictionary. Another question, which language of affected Aramaic the most and vice versa? I think that Hebrew affected because you have many, many words in Aramaic which are very, almost the same as Hebrew. And after Hebrew, I think that Arabic. Can I stand up? Okay. I would like to hear some text or so in Aramaic, because there was now always spoken in lovely Hebrew. I love the language, but I didn't hear any Aramaic, and I thought that I would be hearing some Aramaic too. Yes. I can go back to the presentation and read something. No problem.
So, for example, this page is one of the chapters that deals with, it's called in Aramaic Baba Kama. It's about commerce with each other. It's about things related to finance. So I will read something. I will read it from here. I will start here, at the right, at the top. Achalas Madar, but I will not translate because Achalas Madar, Rabbi Yoshua Omer, Roin Otan, Keilu Hen Anavin, Omdot, Livatzer, Vacha Shimon Ben Yehuda Omer, Mishum Rabbi Shimon, Bamet Varem Amorim, Bizman Sheachala, Lulave Gfanim, Viaori Otan, Keilu Anavin, Omdot, Olivatzer. קעתני ומיהת ואחר רואין אותן כמה היתה יפה איתלך למימר בשישים אחי גברה בשישים אמר אביי רבי יוסי הגלילי ורבי ישמעאל אמרו דבר אחד רבי יוסי הגלילי הדה אמרן רבי ישמעאל דתניה מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם מיטב שדהו של ניזק ומיטב כרמו של ניזק, דיבר רבי ישמעאל, רבי עקיבא אומר, לא בא כתוב, אלא לגבות לנזיקין, מן העידית, וקל וחומר להיקדש. ולא תימא כרב אידי בר אבין, דאמר רב אידי בר אבין, כגון שאכלה ערוגה בין הערוגות, ולא ידעינן, היא כחושה הווה. איש אמינה הווה, דאמר קום שלים שמינה במיטב דאיקה השתה, דאכילה אמרינן מאי במיטב דלקמי. So this is an example of one of the reading of the page of Aramaic. No, it was pure Aramaic. Sometimes it's easy. This is if it's what you meant. Can you recommend some sources for learning Aramaic? From English, I'm not very familiar, but of course, I'm sure there are, you can find one. But if you want to study Aramaic, you have to decide which language you want. You want to study Aramaic in order for you to study Talmud, or you want to study Aramaic just for the heck of study a language. If you want to study Aramaic for the Talmud, so there are many books in Hebrew Talmud that have a translation in English. Very, very good. So you can study, if you want to study Aramaic, you can simply study Talmud and then observe the Aramaic language. What do we know about the Aramaic that Jesus is said to have spoken? Well, in this aspect, I'm not very familiar. All I know that Jesus spoke Aramaic, but I think that it was why are religious documents such as the marriage contract in Aramaic? Separately, is Aramaic intelligible to non-specialist Hebrew readers? Everything in Talmud, as I said at the beginning, like Shabbat, like marriage, it's written in Aramaic. So this is in related to this question. And no, definitely not. An Israeli Jew who has never studied Aramaic in his life, it will be almost impossible for him to open up a Talmud and understand and read. He can understand a few words, like I said in the lecture, words that are almost the same in Hebrew and in Aramaic, but
It's not something that it's, I mean, it's like Arabic. Israeli Jew who does not learn Arabic does not know how to speak Arabic or how to read. You have to read it. You have to study it, sorry. Is there any cooperation between Talmud students and the Samaritan for Aramaic? I'm not familiar, but maybe there is, but I'm not familiar. How much Aramaic written or spoken can a Hebrew speaker understand? Yeah, so as I said, it's related to the toughness of the text in Aramaic. If the text in Aramaic is very, let's say, pro-Hebrew, and he has many words in Hebrew, so it will be easy for a Hebrew speaking reader to understand. But if it's a very difficult Aramaic with very little Hebrew, so it will be very hard for him to understand. And as far as Aramaic person, I don't know, because I've never met an Aramaic person who speaks the language like a mother tongue language. Most of the Aramaic speakers are, you know, people who study Talmud, and they know the language quite passively. But I assume that someone who knows Aramaic as a mother tongue language would be very, very easy for him, even more than someone who knows Arabic, to understand Hebrew. This is what I think, because it's all also in the same letters, Hebrew and Aramaic. All right, any other questions from the room or on Slido? All right, I don't see any, so. Okay, thank you very much. And study Talmud.